שראה את שתי הילדות האלה במותן, זה באולפני בירושלים, הפסיכיאטר דוקטור משה איזק. ערב טוב לשניכם רבותיי. המשטרה עוד בכל המקום, ואתה היית בין הבאים לדירה, ומה היית? המשטרה הגיעה בעקבות קריאה טלפונית, משטרת כרמיאל הגיעה במהירות רבה מאוד. נכנסנו לתוך דירה ברחוב התמר, דירה קטנה, מרועטת, באופן עשיר, ובחדר הילדות שבו שתי ילדות, ברור ללא רוח חיים, ללא סימני אלימות נראים לעין. על אחת הילדות היה סימן שאופייני בדרך כלל למוות בתביעה. מהו הסימן הזה? אני מעדיף לא למצוא אותו כעת. בדירה הייתה אם המשפחה וקרובת משפחה נוספת. לאור הפרטים הראשונים שהצלחנו לקבל, התגבשה השערה שהאם איכשהו קשורה למות הילדות. היא הועברה לתחנת כרמיאל והתחילו מיד בתחקור שלה. הילדות כשהיו על המיטה נראו כישנות? כשאני הגעתי הילדות כבר לא היו על המיטה, אבל הזזור הוא תמיד בילדים משום המפגש הזה של גיל, משהו סופי כמו מוות, משהו שלא מסתדר לנו אף פעם. אני ידוע אם, איך הילדות הגיעו לאמבטיה? האם אמרו להם להתרחץ ואז? מה קרה? אלה דברים ששייכים עדיין להודעת האם, והאם עוד לא הובאה עדיין בפני בית משפט, אני לא אוכל לפרט. לפחות הגדולה לא ניסתה להתנגד? אני מעדיף לא להיכנס לזה. יש דברים שכרגע עדיין בחקירה. האם מסרה לכם עדות והיא סיפרה בדיוק מה קרה? היא גם זאת כנראה שהזעיקה יחד עם השכנה את המשטרה? לא. האם לא הזיקה את המשטרה, קרובה משפחה אחרת שהגיעה לדירה משום שהם קראו לה, היא זאת שהזיקה את המשטרה, ובעקבות הזרקה הזאת היא גם... מה קרה במהלך חקירת האם? האם התמוטטה בזמן החקירה מבחינה פיזית, התברר שהיא בלעה כמות רצינית מאוד של תרופות, יצרה סכנת חיים לגביה, היא פונתה לבית חולים בצפון הארץ, והיא נמצאת שם לפני כמה ידיעתי עד כרגע. איזה תרופות היא לקחה? תרופות שהיו מתאימות לסוג הטיפול שהיא קיבלה, המינון היה פשוט אדיר. האישה הזאת הייתה ידועה משטרה? אתם ידעתם על סכסוכים במשפחה? אתם ידעתם על איומים? לפי כל הרישומים שלנו, משפחה שאינה מוכרת למשטרה וגם לא לשירותי רווחה אחרים. היא קיבלה לטיפול נפשי והשכנים ידעו את זה? ידעו שהיא מבחינת סכנה? היו סימנים לכך? עד כמה שאנחנו יודעים, השכנים התייחסו אליה כמשפחה שקטה, היא קיבלה טיפול. כלומר, היא בעצם לא יכולה להיות אפילו חשודה על יסוד משהו קודם. לא, לא היו שום פעמוני הזכה. דוקטור, אני מבקש...